Sie Gizanut, Sie Apartheid, نحن ملح أرتس ما ملح نحن سكر هجليل حام فلسطيني لو يشفر ذي عيمت شلانو لو تصدق لعلام يا حفري حيفيم لعصار تشيمعون تشيمعون برناس تشيمعون جابسو هو جزان هو فاشيست زي هبيترون شلي زوت عيشة ألف ألف ديليكاتيس בתור חברת כנסת לא עשתה כלום. איתה נוכל לממש את זכות השיבה לנצרת עילית. זה פתרון? לא. לי יש דבר טוב יותר. מה זה עיש זה? יא מואמר, זה איש טוב, איש טוב מאוד. איתו נוכל בגליל לשלוט, הוא יקים לנו בית ספר. בית ספר לערבים. זאת שלי טובה יותר! היא אוהבת ערפים! וגם תראו אותה! היא עייפה! אני מועמר, לא אכפת לי. זה טוב, מה זה טוב? רק לא גפסו. אני והאחים שלי, אוסמה ויאסר, רוצים לעפור לנצרת העילית. וזאת זכותכם המלאה. זוהי מדינה חופשית, דו-לאומית, של כל אזרחיה. וזכותך... קרוב, יא מואמר. טיבי, תגיד להם. תושבי נצרת עילית, שימו לי בקלפי. לי השם טוב, אישה טובה. סליחה, טוב יותר שימו ברקו בקלפי. ברקו הקוסם, יעשה לנו בית ספר. בית ספר לערפיל. שם טוב יותר טובה. זאת אישה דליקטס. לא, רוצים ברקו. ברקו זה טוב. יפנה לנו בית ספר. רוצים להעיף את שמעון גבסר. בית ספר לערבים.